BMW סדרה 3, הגדרות רכב מקוריות, נכנסים לסטינגס, קאר סטאפ, פקטורי סטאפ, הקוד 8000, לוחצים פה אישור, וירקל טייפ סטינגס, לוחצים, נפתח לנו פה תפריט של איזה דגם רכב אנחנו רוצים, פה זה BMW 3, בוחרים אותו, אחרי זה נכנסים לקאר. פה אנחנו רואים את המסך המקורי, ג'ויסטיק כמובן עובד, רדיו, ועבור למצב של אוקס, נכנסים למולטימדיה, אקסטרנל דיווייס, לחיצה קצרה על המסך, והמוזיקה של האנדרואיד עובדת, שליטה מההגה כמובן. ומצלמת רוורס.